אם אני קלטתי שזה מבצע הצלה והחילוץ הכי גדול של חיל האוויר בתולדותיו, זה לא נקלט אצלי ככה. בראשית השירות הצבאי שלי במשך קרוב לשנה, הייתי פקידת מבצעים של טייסת סיקורסקי, טייסת שמתעסקת בהצלה. ואני לא הבאתי בחשבון שאני אראה פצועים. עברתי לאל הריש, ושם הייתי פקידת מבצעים בסיס. אחד ממכשירי הקשר, שמעתי משהו כמו כאן אילת האם שומע, כאן אילת האם שומע, זה לא אמר לי כלום. שמעתי במכשיר קשר אחר, שמהאום אומרים שיש חילופי אש בין ספינה שלנו למצרים, ושספינה שלנו טובעת. אחי אילת עשתה סיור שעליו לא היה ידוע לחיל האוויר. בשעה בערך 5:25 חטפו טיל ישר לחדר המכונות, ואנשים נהרגו ונפצעו מהטיל הזה, וחמש דקות אחר כך טיל נוסף. ויצרתי קשר עם הבור, שאל אותי אם מחלקים פטריות הזיה בסיני, והיו כמה חיילים בבסיס, ואמרתי להם, קורה כאן אסון גדול, זה הולך לעבור דרכנו. אז קדימה, תתחילו להביא דברים להנגר, אנחנו עושים בית חולים שדה. יצרתי קשר עם מנהל בית החולים באר שבע, קראו לזה אז, ואמרתי לו שספינה טובעת ושעוד אין אישור, אבל שאני מבקשת רופאים. ואז יצרתי קשר עם הטייסות שהכרתי, והתחלנו פשוט לפעול. ולאט לאט התחילו להגיע מסוקים. בשלב הראשון החילוץ היה ישר מהמים, והיה להם מאוד קשה. ולריש עצמה, הפצועים התחילו להגיע לאט לאט. ב-2:30 מפקד הבסיס הגיע, וביקש ממני לצאת יחד איתו לשדה. אני רצתי להליקופטר, אבל אז שמעתי פיצוץ, וראיתי להבה פורצת בבת אחת. והקפצתי את עצמי אחורה, וראיתי את המסוק מתמוטט, והרוטור שלו עשה סיבוב וננעץ באדמה, ככה מול הרגליים שלי, אני עפתי אחורה. מהשלב הזה ועד שהבוקר עולה, הזיכרון שלי הלך. ב-2010, הנושא הזה של הטיבוע והחילוץ וספינה וכל מה שעבר לי בראש אז, התחיל לעלות בציורים. הופיעה בעצם סוג של פורטרט עצמי של פפה אור. מי שחילץ אותי אמר שאני ישבתי והסתכלתי על האש, פפה אור, ומתבוננת בלהבות. ציירתי דמויות מפוחמות והליקופטרים בוערים. ב-2013 נפלתי על מברק שמפקד חיל הים שלח למפקד הבסיס שלי, ובבת אחת בו בלילה חזרו לי כל הקולות והמראות שהיום אני יכולה לדבר עליהן. כשרק התחיל אצלי ההלם קרב ועלו הזיכרונות, מישהו ראיין אותי. הוא אמר לי, תגידי, זה בסדר לך שאני ארגן פגישה עם ניצולים? ופרצתי בבכי ואמרתי, אני לא יכולה. הם מרוחים בשמן, הם מריחים שרוף. ואז הוא אמר לי, ברכה, יש להם ילדים ויש להם כבר אולי נכדים. והם עודרים את הגינה שלהם. אני עדיין לא ראיתי את מפקד חיל האוויר שבא ללחוץ את ידי. יכול להיות שזה יקרה, אנחנו עוד צעירות, אה? התרשמתי מהסרטון, היוזמה שלך לפעול ולהפעיל את הטייסות, וזה, זה דברים שהם לא שכיחים. זאת אומרת, זו יוזמה ממש של, בדרך כלל קצינים עושים דברים כאלה, ואת היית חיילת שפעלת בקור רוח ובתוך תחושת ממש משימתיות.
נעמדתי על הרגליים, המשכתי לתפקד. הזמנתי להם הליקופטר חלופי שיצאו לים. זה היה השיקול שלי, אנחנו קודם נקפיץ את כולם. ולא קיבלנו אישור, אבל הם היו רגילים הטייסים, שברכה אומרת להם, כבר היה אישור מזמן. היה לנו רגילי עבודה. אנחנו נכנסו לקודים שלנו עכשיו, קוד ברכה כזה. קוד ברכה. היום אנחנו עושים לקצינים הכשרות כדי לנהל אירוע כזה. אנחנו עכשיו בפעילות מבצעית מאוד אינטנסיבית ככה בשנה, שנתיים האחרונות, והלמידה הזאת של התחושות של האנשים, זה משהו שאני מייחס לו חשיבות רבה. לא רק של הפרטים, באיזה גובה, באיזה זווית, מה האורך ההשעיה של המעום או דברים כאלה. תודה רבה על הזמן. תודה רבה לך. שנה טובה. שנה טובה. להתראות.